איך מגדירים זווית? איך קוראים לסוגים שונים של זוויות? בואו נתחיל מהכי בייסיק. אז הנה ההגדרה, זווית בנויה משתי קרנות שיוצאות מנקודה משותפת. הנה נקודה, והנה שתי קרנות שיוצאות מהנקודה. זו זווית. הרבה פעמים נהוג לצייר בתוך הזווית איזושהי קשת כזאת, לא חובה. מקובל לסמן זוויות באותיות קטנות מהא' בית היווני, כמו למשל אלפא, בטא וגמא. אז לזווית שלנו בואו נקרא אלפא. יש כל מיני סוגים של זוויות, אז למשל זווית כזאת נקראת זווית חדה. אתם יכולים לדמיין שיש פה איזה חוד. זווית ששתי הקרנות שלה ניצבות אחת לשנייה, נקראת זווית ישרה. זווית שהיא יותר גדולה מזווית ישרה, נקראת זווית כהה. גם לה יש חוד, אני קצת נזהר, אבל הוא כבר לא כל כך חד. לא, זווית כהה. זווית שבה שתי הקרנות בדיוק בכיוונים מנוגדים, נקראת זווית שטוחה. ואחרונה חביבה, מינוח קצת פחות ידוע, זווית שהיא יותר גדולה מזווית שטוחה, נקראת זווית נישאה. זה המונח. השאלה הבאה שתעניין אותנו, היא איך מודדים זוויות, בסרטונים הבאים.